וישלח מנות איש לרעהו, שתי מנות לאיש אחד. יש מחלוקת בין גדולי הדור שלנו, מה הדין אם אדם שולח לחברו מיני מתיקה, כל מיני מגדנות ומעדנים ודברים מתוקים. וחברו, יש לו בעיה רפואית שאסור לו לאכול מתוק. האם הוא מקיים בזה מצוות משלח מנות, או נאמר שלא קיבל, לא קיבל מה שיכול לאכול? אז לא יכול לקיים בזה מצוות משלח מנות. לחברה זה תלוי במחלוקת שביארנו, מה הטעם של משלח מנות. אם הטעם של המשלח מנות להרבות שלום ורעות, כמו שכתב הרב מנות הלוי, אז גם במילים מתיקה, שלום ורעות, מראה לו חיבה, מראה לו ידידות, אז יש בזה שלום ורעות, קיים את המצווה. אבל אם נאמר שהעיקר הטעם הוא זה שכדי שגם אדם שחסר לו סעודת פורים, יהיה לו כל צורכו כדי סעודת פורים. אז לאדם הזה שיש לו בעיה של סוכרת, לא יכול לאכול מתוק, אם כן, הוא לא יכול ליהנות מהסעודה הזאת ששלחת לו. לכן יש אומרים שלא יצא ידי חובה. ויש אומרים שמכיוון שבני ביתו כן יכולים לאכול סוכר, הוא יש לו בעיה. אבל אשתו והילדים שלו כן יכולים לאכול מיני מתיקה, להם יש שמחה בזה. גם הוא שמח שהילדים שלו שמחים. לא חייב להיות דווקא דבר שהוא בעצמו יכול לאכול. גם יכול לתת אותו לילדים שלו הקטנים, גם זה טוב. האדם שמח שיכול לתת לילדיו, לבני ביתו, מאותו משלח מנות. ולכן יכול לצאת בזה ידי חובה. וזו ידעתו של מרן הרב עובדיה, שיכול לקיים בזה מצוות משלח מנות ולצאת בזה ידי חובה, כיוון שבני ביתו כן יכולים ליהנות ממיני המתיקה הללו. אבל מכאן אתה למד שדבר שגם בני ביתו לא יכולים לאכלו, כגון ששלח לו דבר שהכשרות שלו מפוקפקת. שזה האדם הזה לא יוכל מזה, פני שהכשרות לא כל כך טובה. או בבשר, שלח לו לספרדי בשר שהוא לא חלק בית יוסף. ספרדים מקפידים לאכול דווקא בשר בית יוסף. אז אם שלח לו בשר שלו בית יוסף, אסור לו לספרדי הזה לאכול. לא הוא ולא בני ביתו לא אוכלים מהבשר הזה. אז אם כן, לא יצא ידי חובה, שולח, לא יצא ידי חובה אם שלח לו בשר כזה, אלא צריך לשלוח לו בשר מהדרין, חלק בית יוסף, למהדרין ולמהדרין, כדי שיוכל לאכול. אם הוא לא ישלח לו כזה דבר, אז מה הדין? הוא לא יצא ידי חובה. ואם האדם המקבל לא יודע מה שלח לו איזה כשרות, הוא לא סומך עליו, הוא לא נאמן עליו, לא יוכל, אז אם כן לא יצא ידי חובה. לכן, כשאדם שולח כזה דבר לחברו, אם אדם רוצה לשלוח בשר לחברו, ישאיר את הכשרות, את הסטיקר, את החותמת, כדי שידע חברו, שהנה, שלחתי לך בשר מהדרין אל המהדרין, שתוכל לסמוך על זה, ולקיים בזה מצוות שמחת פורים. באופן הזה, הוא אכן כן יוצא ידי חובה. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.